אני צוחק. במלחמת העולם השנייה, צרפת כובשת את... צרפת ו... סליחה, כובשת לבנון וסוריה. צרפת של וישי כובשת את לבנון וסוריה, ואז בעצם יש חשש גדול ביישוב, או כרגע עדיין פחות ביישוב, אלא יותר אצל הכוחות הבריטים, מה יקרה, האם הגרמנים או כוחות וישי שיהיו בלבנון וסוריה יצליחו לכבוש את ארץ ישראל. שוב, הם חושבים על פינוי הכוחות הבריטים, לאו דווקא על היישוב היהודי. כמובן שהם חושבים על עצמם כמו בכל דבר, ויש להם איזה תכנון, שזה המבצר האחרון, כן? יש פה את המפה של המבצר האחרון, לחלק בצפון הארץ, כן? לחלק, לעשות בונקרים גדולים מאוד, מה שנקרא, ולעצור ככה את הצבא הנאצי, הוא יגיע מצפון. כמובן, אנחנו נמצאים על הכרמל, גם באזור עתלית זה מתחיל, הולכים מזרחה, כרמל, גליל עליון, גליל תחתון, צפת ובית שאן. מה שכאן לא מוזכר במפה כאן, זה שמי שעולה היום ברמת הגולן מכיוון אל חמה, יש בצד בטונדות מאוד גדולות, שזה מחסומי טנקים, שזה גם של הצבא הבריטי. השיני דרקון. לא שיני דרקון, קוביות בטון גדולות. השיני דרקון נמצא כאן בכניסה לדניה. יש גן מאוד מאוד יפה, גן שאול סאלי, ובתוך הגן יש את מה את האיקסים הגדולים שמכירים מהגולן גם, שזה גם קשור לתוכנית הבריטית. אני לא יודע אם לשייך את זה לתוכנית הראשונית הזאת, או למצדה שתבוא כמעט שנתיים אחר כך. אנחנו לא יודעים לשייך בדיוק לאיפה זה שייך, כנראה למפה הזאת, אבל שוב, כל מיני מקומות. מה שאנחנו נלך לראות בעצם כאן, זה שייך כבר לחלק השני של הנושא, זה 200 ימי חרדה. שזה תכף נגיע לזה, החלק השני. אז זה החלק הראשון. באיזה שנה? אני תכף אגיד לכם את כל השנים בדיוק. אפשר לצלם, הכל נמצא בגוגל. הכל תקבלו את כל המידע מיד. אני מציא את המפה. רגע, אני חושב שאני נפל לי באוטו. כן, מצאתי. המבצר האחרון, מה שהבריטים מתכננים לעשות, זה ביוני 1940, כן, שאז כוחות צרפת של וישי כובשים את לבנון וסוריה. ואחר מכן, ב-1941, הבריטים מצליחים לכבוש חזרה את לבנון וסוריה. ומי האיש הידוע שנפצע שם באחד הקרבות? דיין. משה דיין נמצא פה באמצע, מאבד את העין. איפה משה דיין מאושפז? בבית חולים הדסה בחיפה, ונמצא היום ליד הטכנודה, זה בית איטין. היה בית חולים הדסה, אחרי זה בית חולים רוטשילד, עד שהוא עבר אחרי זה לחוף גולון, והיום זה בני ציון. וזה המכתב שחרור של משה דיין מבית החולים. כן? הרינו מאשרים בזאת שהאיש דיין משה הובא אל בית החולים שלנו ביום 8/6/1941. הבדיקה הוכיחה שהיה לו פצע בצד הפנימי של העין השמאלית, והמשמש בתור מקום כניסה של הקליע, מקום יציאה לא היה. הקליע הוצא לפני שהובא לבית החולים. זה מגעיל, כן? חלל המצח היה פתוח, עצמות האף היו שבורות, העין השמאלית הייתה מלוכה. צילום רנטגן מראה שנשארו הרבה רסיסי מתכת בעצמות הפנים. ביום 15/6/1941 עזב את בית החולים, הוא יישאר סומה בעינו השמאלית וזקוק עדיין לריפוי ממושך על עצמות האף. אז זה אחד הסיבות שאני לא אוהב להדריך על משה דיין בבית הקברות בינן, זה התגובות של האנשים, אז אני עושה את זה מהר וממשיך הלאה לקברות. אבל היום אנחנו... לא חייבים, אתה יודע? לא חייבים, כן. לא, אז היום נדבר, בכל זאת נזכיר אותו מעט, ואז זה ההתחלה הראשונה. לאחר מכן, מ-1941
אביב 1942, זה כנראה מאי יוני 1942 עד 6 לנובמבר, יש את מצד אחד הגרמנים כובשים את רוב רוסיה, וזה גורם לחשש שהם הצליחו להגיע מכיוון מזרח לארץ ישראל, ובצפון אפריקה הגנרל רומל עובר ועובר ומנצח עוד ועוד ועוד קרבות, ואז אנחנו חוששים מאוד ש... יש פה תמונה של ארווין רומל בצורה יפה מאוד, וחוששים שמה הוא יגיע לארץ ישראל, ואז מה אנחנו עושים? כן, ואז שני המפקדים האלו, מפקדי הפלמ"ח, יצחק רטנר ויצחק שדה ויוחנן רטנר, סליחה, הם מתכננים את מה שנקרא מצדה בכרמל, כן? להביא לכאן את היהודים, לעשות פה כל מיני מחסות ואיכשהו להגן על ארץ ישראל. גם היום יש ויכוחים האם זה בכלל אמיתי מה שהם תכננו לעשות, לא אמיתי, ומה שאנחנו נלך לראות, הבונקרים, ייתכן מאוד שזה שרידים של המבצר האחרון ולא מצדה בכרמל. כן, אז יש ויכוח היום בין ההיסטוריונים לאיזה תקופה זה בדיוק שייך, אם זה לשייך לתקופה הראשונה או לתקופה השנייה. מה ההבדל בין הראשונה לשנייה? לא, התקופה הראשונה, הבריטים חוששים שהגרמנים, או סליחה, הגרמנים, הכוחות צרפת שתומכים בגרמניה, שכבשו את סוריה ולבנון, יכבשו את ארץ ישראל מצפון. וזה התוכנית של הבריטים, להקים מתחמי כוחות, כן, שילחמו. כרגע הם לא מערבים את היהודים בכלל בנושא. הם לא ירבו. אחר כך. אי אפשר להגיד שהיהודים מנצלים את התוכנית של המבצר האחרון לשימושים שלהם, כמו שהבריטים רצו להשתמש בזה בשביל הצרכים שלהם? לא. אני לא יכול, לא יודע. כאילו ככה אני מבינה את זה, שהתוכנית שלהם ראה את האינפרסטרקצ'ר של הבריטים ואמרו וואלה, יש להם משהו. עמק ישראל גם ככה זה מעוז יהודי, יש לנו קיבוצים, נביא את כל היישוב לעמק ישראל, נגן עליהם מהגלבוע. אז היהודים דיברו על הכרמל, היהודים דיברו רק על הכרמל. כרמל כמבצר, אז היהודים... שוב, אני לא חושב... בתוך הנחל שאתה מגיע, יש הרי דרך שיורדת, משבצר הקטנה, זו דרך סלולה בריטית עם מבנה כזה שנמצא על הנחל. אני לא יודע להגיד אם זה, כנראה שזה המבצר האחרון ולא שייך למצדה בכרמל. אבל שוב, קשה מאוד להגיד, גם היום, אחרי שחפרו, ויש איזה, יש הרי בחור חיפאי שאבא שלו היה מהנדס בסולל בונה, והבין מה הולך להיות בכרמל, הלך בקנה כרטיסים לברוח להודו, משהו כזה, שהוא בא הביתה עם הכרטיסים, אז אשתו אמרה לו, אתה יכול לברוח, אבל אני נשארת כאן. כאילו, והבן שלו, מי שהיה מהנדס ברפאל, הוא בעצם גילה את כל והתחיל להתלבש על הנושא של מצדה בכרמל ולחרוק, דבר שלא ידענו לפני 20 שנה, לא ידעו מזה. דברים שהתגלו, וגם היום, אין מי שישמור על זה, אז חפו, יעשו יפה, אין איזה גוף שיקח ויטפל בזה. אבל תכף נגיע לזה בהמשך. אבל הפחד ביישוב גדול מאוד מאוד. יש פה, ששוב, זה לא תנועת המרי העברי, לא תנועת המרי העברי, אבל גם האצ"ל למשל מתחבר פה לכוחות הפלמ"ח, כן? שהם לא היו החברים הכי טובים. גם במקרה שהאויב הגרמני יקרה לגבולות מולדותינו, הנוער העברי לא ייסוג מארץ ישראל בשום פנים, ילחם בו לפי תוכניותיו בפיקוד עברי ולמען המדינה העברית. הנוער העברי ימחץ את האויב הערבי עם המראש ויעיז לפגוע בכבודו ובשלמוש היישוב היהודי. הציבור נדרש לתת תמודות לחיזוק שורותיו של הנוער העברי, הלוחם להקמת הצבא העברי ולחירות ישראל, כן?
בעצם הכירו היטב את דיוני ההגנה בנושא ההכנות לפלישה הנאצית, תוכנית הצפון הפודפה לארגון המתחרה, והדבר עורר מבוכה פנימית עצומה בהגנה. שני מפקדים עומדו למשפט פנימי שנמשך שנה, ובסופו נמצאו אשמים בהתנהגות שאינה הולמת וננזפו. זאת אומרת, הסתירו את זה מאנשי האצ"ל, אבל זה התגלה אליהם, ואמרו שאנחנו גם מצטרפים למאבק הזה כנגד הנאצים, אם הם יפרשו לארץ ישראל. אבל הם כותבים כאן ערבים. זהו, הם כתבו דווקא ערבים. כי מה שקורה, הערבים חששו... תבואו ואנחנו נעזור. חומת, מבצע שומר החומות ראשון. חששו שאם הנאצים מגיעים, הרי כל הנושא של המופתי, שהוא נסע להיפגש עם היטלר, שזה יעיר את הערבים, והייתה איזו התעוררות ערבית, ראינו את זה גם בעיראק, שהייתה מהפכה. ואחרי זה הבריטים החזירו את מה שנקרא את השלטון שם, אבל היה תקופה כמובן שהערבים מרימים ראש. הרי שהם מבינים שאולי יש להם סיכוי להעיף מפה את היהודים יחד עם הנאצים, אז שוב, אז הם ירימו ראש. הלחץ על היישוב היהודי הוא קשה מאוד, כולל תפילה שחיברה הרבנות הראשית. מצאתי את זה רק בתוך איזה חוברת שנמצאת בגוגל, זאת אומרת, לא מצאתי לשום אסמכתא בשום מקום אחר, לכן זה גם קטן, זה הופיע בתוך איזה מצגת. ולא מצאתי שום חומר על זה. ויש פה עוד איזה, לקחתי מפה משהו אחד, יהודה משה יהושע פתאיה, שהיה אחד המקובלים בירושלים, כתב ממש, הוציאו כמו סוג של סידור, עם תפילות, אסירי התקווה, תפילות, והביא את המקובלים מירושלים לקבר רחל להתפלל כמה וצמו על מנת להסיר את רוע הגזירה. לא, קבר רחל, לפי דעתי, אבל שוב, והנה, זה חלק מהתפילה, שוב, לא צריך... כן, לא, אוקיי, יכול להיות. ובכן יהי רצון בפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שיהיה אמון הרחמך עלינו ואשרית עמך בית ישראל הנפוצים בין הגויים בארבע כנפות הארץ תחת מלכות אדום וישמעאל, ובפרט על עמך ישראל הדרים בארץ ישראל ובבבל. רבית ענה עלינו בעין חמלה וחנינה ובשמלות המגוללים בדמי עבדיך וחסידיך של הרוגי חברון והרוגי ירושלים והרוגי כל ישראל הדרים בארץ ובחוץ על הארץ, ובפרט על ישראל הנהרגים באיטליה ובגרמניה, שנתנו את נבלת עבדיך מאכל לעוף השמיים, שר חסידיך לחייתו ארץ, ומחרפים כלפי מעלה ואומרים, אם אלוהים הוא יבוא ויושיעכם, אנא השם. וזה רק סימנתי כמה דברים, אבל שוב, זה חלק מהתפילה שמחברים ושולחים מקובלים להתפלל בקבר רחל. ויש חפירות של תעלות בכרמל, יש פה כמה תמונות של החפירות. איפה שאנחנו היינו, בגבעת ההגנה, אני קראתי שיש שם שרידים של הזרקור הבריטי של המבצר האחרון. לא מצאתי עד היום את השרידים, אומרים שיש שם שרידים שלו. זה חלק מהמבצר האחרון. שוב אני צריך להפריד בין המבצר האחרון למצדה בכרמל, זה שני דברים חופפים אבל קצת שונים. כן? זה בריטי, זה יותר כנראה יהודי הגנתי, פלמחניק וכן הלאה. יש פה כמה שרידים, שוב אני אומר, יש לי גם מפה של, מאוד בקטן, שוב, לא מצליח למצוא את זה בגדול, של שרידי מצדה בכרמל, הנה זה כאן נמצא, שביל היסטורי, תכנון ראשוני, מיקי גולדשלק, זה האיש שמצא את כל השרידים האלה, השביל מתחיל מאזור האוניברסיטה, עובר במחצבה של נשר, כן? מחצבה של נשר היום נטושה, ומגיע לאזור גבעת ההגנה, כל פעם מתחתנו יש שרידים של בונקרים. במשך השנים פשוט זה התמלא באפר, יש מקומות שמי שמכיר ממש בכניסה לשבצה הקטנה יש שם שלט גדול, ויש שם ממש שרידי בונקרים, ורואים את זה מאוד יפה, וגם שם זה מתכסה בשנים האחרונות שוב, והמים, והרוח, והחול מכסה את זה, אין מי שישמור את זה, שאלה אותי אחד המדריכות הצעירות, אז למה אנחנו לא עושים משהו? צריך משוגע לדבר שיבוא ויעשה את זה, וגם צריך תקציב שלא תמיד יש אותו. אז זה ככה הדברים, וכמובן כאשר מונטגומרי מצליח להביס את רומל בקרב אל אלמיין, אז הם מבינים שהסכנה חולפת וכולם נרגעים. נתתי לכם דפי מקורות
יש גם אסכולות שונות, בין כמובן את הוונקים. והיטלר מכריח את רומל להתאבד. הוא אומר, או שאתה לוקח את הציאניד, או שאנחנו מחסלים את כל המשפחה שלך. כן, יש לו לקח ציאניד. והוא לקח ציאניד. יצחק טבנקין שנאם בכינוס לקיבוץ המיוחד, אין לנו ברירה להיאבק במלחמה, זו במלוא הכוח שיש לנו, יישובנו הוא שיהיה יסוד במלחמתנו, ולדגל הזה של הגנת יישובנו חייבים אנו להתגייס במדים ובלי מדים, אנו רוצים כאן להתגייס גם במדים, אבל אין המדים הצורה היחידה של המלחמה הזאת, ומי אפשר יהיה להרים את הדגל הזה במדים, נלחם בלעדיהם, אם תהיה בנו הרוח נעמוד במלוא כוחנו, או גם ניפול במלוא כוחנו, נכונים לעמידה ונכונים להקרבה, לא בפטליזם נכריע את כוחות האויבים אלא באחריות גדולה, כי אין ברירה, כי כזה הוא צו החיים הגוזר. דבריו של טבנקין מייצגים את היחידת היישוב היהודי, ועל שוב, יש עמדה שונה של דוד בן גוריון, תמיד הם היו אחד נגד השני, ואנו לא נלחם בהיטלר, לא נגן על עצמנו בתוך הארץ הזאת, אין לנו ברירה, לא אנחנו קובעים את האסטרטגיה העולמית, לא אנחנו נגיד להיטלר, אתה תבוא רק עד שערי הארץ ולא תוסיף, כי שם אנחנו נעמוד ולא ניתן לך ללכת. ההיפר ציונות אומרת, ארץ ישראל היא מקום חיותנו ועד פה נגן על עצמנו, וזוהי ציונות של הבל. ההגנה על הארץ לא נתונה בידינו ובכל מקום, במצרים ובלוביה, גם בפרס ובטורקיה, אם יצורך, שם יצטרך לעמוד לפני האויב היום והנורא של האנושות ושל העם. ועוד מאמר של יצחק טבנקין, חצי מיליון יהודים אלה אינם צריכים לסגת, אף אחד מאיתנו לא צריך למצוא, הוא צריך לעמוד פה עד הסוף, למען זכותו בעתיד, למען כבודו עצמי, למען נאמנותו ההיסטורית. שוב, יש מחלוקת, האם לפי דוד בן גוריון, שוב, הארץ לא כל כך קדושה ואם צריך להגן עליה, אפשר להגן עליה ממקומות אחרים. יצחק טבנקין אומר, אנחנו צריכים, מה שנקרא, להרג כאן על תמורת ארץ ישראל. את הכינוי 200 ימי חרדה טבע עיתונאי איש התקופה חביב כנען בספרו על התקופה הזו שנשא שם זה. שוב, יש עוד, אני לא הבאתי את כל דפי המקורות, את כל המקורות שיש, אבל שוב אפשר להיות פה שעה, אבל להבין שאלך הרוחות, אלך הרוחות בין הנהגת היישוב גם לא הייתה אחידה, היו לכאן אחרי לכאן. שוב, נבנו פה מחסות, כמובן, ברוך השם שלא היינו צריכים להשתמש בזה, כי לא נראה לי שזה היה מציל את עם ישראל או את יהודי ארץ ישראל. אבל הסיפור הוא יפה, ואז יש לנו גם מה לבקר ועל מה לדבר. זה אולי, זה הדבר הטוב היחידי שנשאר מזה. אני רוצה לספר סתם משהו שפעם שמעתי פה בסיור, בגבעת ההגנה איפה שהיינו, אם ממשיכים הלאה, איפה מנדרטה מוזיקה, כבר שלא ראינו, אבל לא משנה, נכון? ולמה ההגנה דווקא תפסה את המקום הזה כמקום לאימונים, אתה יודע? בגלל המחצבה. המחצבה היה שם... שזה בנה את הרעש שלהם. היה שם עליהם מטווח בתוך המצבה, שהם השתמשו נכון. לא הגענו לאנדרטה, שוב אני אומר. זה סיור שלישי של אהרון שלי בנושא שואה ותקומה, וכל פעם אנחנו עושים דברים משותפים ומוסיפים עוד דברים. אפשר להיות פה 3-4 ימים, אין בעיה, כן? אבל זהו. בצור שואה אחרונה. טוב, אז למי ששאל, אנחנו ודאי לא מפספסים את התעלות, לשם כך באנו לכך, התלבטנו וחככנו בדעתנו, אבל חשוב לנו שמה שרובן סיפר עכשיו, אתם לא תגידו שהוא עבד עליכם, ואיזה מצדה, ואיזה על הכרמל, ואין פה כלום, אז בהחלט שיש פה. אני רוצה להשביר בפניכם איזה ביום של מהדורת חדשות, אני מקווה שיעבוד לי, כי הטכנולוגיה מכריעה אותנו, המדריכים. ביום של מהדורת חדשות, דקה של מהדורת חדשות, ששם כאילו משמיעים לנו כיצד היישוב נכנס ל-200 ימי חרדה. מעין מלחמת יום כיפור שכזאת, כמעט סיים. אז בואו נראה, אני מקווה שזה יעבוד לי, ונשמע את הדברים, תקוותי, נתפלל. אז ככה זה. מי יודע? פנדה, פנדה יודע. לכבוד הפסח, הנחה מיוחדת למאזיני רשת עושים היסטוריה. ייכנסו לאתר פנדה zzz.co.il ואזינו קוד קופון עושים OSIM לקבלת 10% הנחה נוספים על כלל המבצעים הקיימים. מזרנים, מיטות, כריות ומצעים, כל מה שאתם צריכים. פנדה zzz.co.il שלום וברוכים הבאים לעושים היסטוריה, פרק 269, סודם של הבונקרים על הכרמל, חלק ב', מצדה על הכרמל.
רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. אתם מכירים את זה שבן או בת הזוג שלכם גונב לכם את השמיכה בלילה ואתם מתעוררים עם נטיפי קרח על הגב? ראש מטה דיוויזיה, הוא בנוי יותר ל... אוי יואב, איך אתה כותב שם? הוא יותר בפליקציה של הליכת מינון. ידיים. שערך את המאגר. תודה לנתן פוזניק ורומל בדרום לחשו עדיין הגחלים הלוהטות של המרד הערבי הגדול בארץ ישראל ועשרות שנים של שנאה ואיבה המתינו לכובש הנאצי שיבוא כדי להתפרץ בנהרות של דם ואש היישוב היהודי ניצב בפני האפשרות הריאלית מאוד של השמדה טוטלית במחנות ריכוז והשמדה נאצים או במהומות ופרעות מצד הערבים. לנו, שחיים במדינה חזקה ואיתנה כמעט 100 שנים מאוחר יותר, לא קל להיכנס לנעליהם של אנשי היישוב העברי ולהבין מה עבר במוחם באותם 200 ימי חרדה. השם שניתן לתקופה הזו מאוחר יותר. אז בואו ננסה. דמיינו לעצמכם שהשעה היא 8 בערב, אתם פותחים את הטלוויזיה, וזה מה שאתם רואים במהדורת החדשות. ערב טוב, אנחנו פותחים בדיווחים מהדרום, שם ממשיכים כוחות צהל לנהל מערכה קשה נגד דיוויזיות השריון של רומל שחצו את תעלת סואץ. דובר צהל מאשר כי למעלה מ-5,000 חיילים נהרגו בקרבות עד כה. עשרות אלפי ישראלים צובעים בשעות האחרונות על שגרירות ארצות הברית בירושלים בתקווה לקבל ויזה. כל שגרירויות מדינות האיחוד האירופי בישראל נסגרו בשעות האחרונות, והדיפלומטים הזרים ומשפחותיהם עושים את דרכה בחזרה לארצותיהם. שירות הביטחון הכללי מזהיר מפני התחמשות של כוחות המופתי בגליל והכנות להשתלטות על כרמיאל ונהריה. כתבנו בצפון מוסר כי מאות אלפי ישראלים נוטשים בשעה זו את היישובים בצפון ובמערב הגליל. גם הכבישים למרכז הארץ קוקים לחלוטין. ממעל התעופה בן גוריון מדווחים על 500,000 נוסעים שכבר נמצאים בשדה בשעות אלה ומבקשים לעזוב את הארץ. 30 בני אדם נרצחו במסגרת מריבות שפרצו על כרטיסים אחרונים וטיסות יוצאות. דיווחים בלתי מאומתים על קריסה מוחלטת של כוחות צהל בדרום בשעות האחרונות. טנקים גרמניים בפעתי באר שבע. בצפון מוסרים כי ניתק הקשר עם קריית שמונה. כוחות שריון גרמנים צרו עליה משעות הבוקר. מפקדים לשעבר בצהל מעריכים שאפסו הסיכויים לבלום את הפלישה הגרמנית מצפון. בשעות האחרונות מגיעים אלינו דיווחים על מהומות דמים ושריפות ענק בחיפה ובירושלים. שכונות שלמות עולות באש. שמועות בלתי מאומתות מדברות על 15,000 ישראלים שנרצחו בידי כנופיות ערביות מכפרים באזור המרכז. ישראל החופשית. הצבא הגרמני סיים את השתלטותו על מחנה הקריה בתל אביב. כוחות גרמנים אוכפים את העוצר שהוטל על תל אביב והתנועה בכל הצירים הראשיים. במרכז נאסרה עד להודעה חדשה. ראש הממשלה הגולה בוושינגטון מעביר הערב מסר ברור. המשך ההתנגדות עד טיפת הדם האחרונה. אוקיי, אז מה ששמעתם עכשיו גרם לכם לצמרמורות? אני חושב שאפשר להבין מה עבר על אנשי היישוב היהודי אז, באביב 1942. הנה דברים שכתב ראש המחלקה המדינית של הסוכנות היהודית, משה שרתוק, לימים משה שרת, אל מפקד הצבא הבריטי בארץ ישראל, באפריל, חודשים ספורים לפני המתקפה של רומל בצפון אפריקה. ציטוט,
אין כל ספק שאם ישטפו הנאצים את ארץ ישראל, יושמדו כל יהודי הארץ הזאת. השמדת הגזע היהודי הוא סעיף בסיסי בתורה הנאצית. הידיעות המוסמכות שפורסמו לאחרונה מעידות שמוציאים אל הפועל את המדיניות הזו באכזריות שלא תתואר במילים. מאות אלפי יהודים נספו בפולין, בארצות הבלקן, ברומניה ובמחוזות שאליהם פלשו הגרמנים בברית המועצות, כתוצאה מהוצאות להורג בסיתונות, גירושים בכוח והתפשטותם של רעב וחולי בגטאות ובמחנות הריכוז. יש יסוד לחשש שחורבן מהיר שבעתיים יפקוד את יהודי ארץ ישראל אם יפלו בידי הנאצים. סוף ציטוט. אנחנו נעצור פה בסוף הציטוט הזה, כי זה באמת הכניס אותנו גם קצת לחרדות. איך שומעים את הסירנה, יום הכיפורי, מלחמה ועוד. אז אפשר לתאר מה עבר כאן על היישוב. ראובן, אנחנו נתקדם ורגע נצפה בתעלות. עכשיו אני אומר כך, התעלות ככה קצת בין השיחים טיפה, זה לא כזה נורא. יש אפשרות גם אולי אפילו לצעות בהם, אבל אם לא, אז גם לראות אותם, זה גם טוב לראותם בלבד. יש פה שתי תצורות שהתארנו של הכניסה לתעלות, אז בואו, איך אומרים, אחרינו. נאמר בשידורים, אותם תעלות ביצורים כדי להתבצר ולנסות להיאבק, כן או לא, פיקציה או לא, אבל למעשה, כמו שאומרים, למעשה, התעלה קיימת. מישהו חפר, מישהו עמל. אני לא יודע אם רובן יזכיר, כי אני לא שמעתי את הכל, אבל מי שחפר קשור לעבודה עברית, ומי שחפר זה סולל בונה. חברת סולל בונה, היא שסללה עם הבריטים ויהודים כאן את המקום, ואחד מן ההוגים והמתכנן של המנהרות עצמם הוא איש שבוגר דומני או הטכניון או אוניברסיטת חיפה כאן, הוא היה שותף לדברים. אז אם אתם רוצים באמת תעלה, גם ניתן להיכנס לפחות לחלקה של התעלה, בימות הגשמים עם גשם, עכשיו היא יבשה, צריכים לזהר לפעמים נחשים או מה, אבל באמת בקטנה בואו לפחות רגע בשביל להרגיש את האווירה. אבל יש איזה משהו שאנחנו יכולים להגיד, זה נבנה על ידי הבריטים, זה נבנה על ידי יהודים? לא, זה משותפת העבודה, היא משותפת. היא משותפת ביחד. הנה בבקשה, זאת תעלה כמו התעלה בגבעת התחמושת, כן? אז הנה, אפשר ללכת בתעלה, אפשר להיעלם, להגיד לכם להתראות, ביי ביי. ואנחנו נעלמים בתוככי התעלה. אנחנו לא נעבור את כל התעלה כמובן, אבל... סעיפים סעיפים, לך תמצא את עצמך פה ביערות הכרמל, חלק בסחילה, חלק שרוצה עוד טיפה לתקוף. אני לא הולך את כל התעלה, כי אני גם לא מכיר את כל הפיתולים. נגיע עד לכאן ונעצור כאן. אני רואה שזה צבע, אז אין לך זה, אבל אנחנו חוזרים בדרכנו, אנחנו חוזרים אחורה. כן? אז הנה אלה התעלות. חבריקו, רק לא ללכת לי לאיבוד. אנחנו לא נצעד את כל התעלה, אנחנו נחזור אותה ונלך גם לראות מעבר השני, כי פה אנחנו לא מקבלים ממד של עומק ממש. אבל זו התעלה שממשיכה, שימו לב, פיצולים בתעלות, כל מיני מקומות מסתור נוספים. התעלה ממשיכה וזורמת לעבר כל מיני מקומות במטרה להגן. אז עכשיו אני אומר, אנחנו נשוב על עקפותינו, מה לעשות? ואנחנו נעבור דרך מסלול אחר לראות. מתקבל. העומק תכף נגיע גם לצד שני, נראה עוד יותר אפילו גם. עומקה של התעלה, אותה תעלה שאם היינו ממשיכים, נכון? אתה המשכת דרך פה, הגעת לכאן. עד הקטע פה הגעת, ופה היא ממשיכה גם. כמובן למתמלות מים וזה בזה, ההסגיעה פה רבה, כמו שאמרו, ואין מי שיטפל, אין מי שישלט, אין מי שיציין את זה, שאם מישהו הולך פה ידע לאן הוא הולך. זה דורש טיפול, וטיפול יש איזה, הסביר ראובן את אותו משוגע מה שנקרא שרצה. תעלה. כן, אפשרי. אז תיזהרו לא להחליק ולא... בואו נראה פה ממש בסמיכות מיד, יש עוד יותר רואים את זה. סוריה וכל האזור הזה, איזשהו... א', הטופוגרפיה פה, היא בעצם חולשת על האזור, גם כתצפית לצפות על הנמל, לצפות לעבר הים או איזו פריטה יבשתית, כמו שנקרא, וגם באמת תקיפה. מי שיצטרך לעלות פה על הכרמל יתנגד בממד הגובה. אז עדיין זה משהו שהוא חיוני פה למקום.
כן, אני לא יודע אם הבנו את השאלה, בעצם אם הלמן מגיע מהדרום, הקורפוס האפריקאי, אז מה אנחנו מגינים פה, למה לא מגינים בכלל בדרום? כאילו, תחסום שם אותו, מה אתה מחכה עד שהוא יגיע לכאן ויכבוש את כל ארץ ישראל? אז זה בכלל, בגלל זה אומרים שהתוכנית הזאת, בצדה שמדע להגן בפני רומא, בפני רומאל, אז זה לא נכון. אם רוצים לבנות משהו, אז צריכים לבנות בבאר שבע, או איפה שהוא שם, אני יודע, מצפה רמון, אבל לא באזור הזה. לא היה שם אף אחד. לא היה אף אחד שם. מה? לא היה שם יהודים, לא היה אף אחד שם. לא היה אף אחד. היה בדואי וחצי. לא היה. היה בדואי וחצי. בסוס וגמל, זה מה שהיה שם. אז שכל הצפון ירד למטה, להילחם בדרום, מה מחכים שירבשו את כל הארץ ופה להגיע? לא, לא, לדעתי זה קשור ל... כמובן גם השאלה, מבחינה אסטרטגית, מבחינה אסטרטגית, לקבץ את כל היהודים על הכרמל, זה נשמע נורמלי, במקום לעשות קבוצות קבוצות, לכנס את כולם פה, שאם יעלו את כל יערות הכרמל וישרפו את כל היהודים על הכרמל, זה נשמע נורמלי. אז התוכנית הזאת יש עליה הרבה קושיות והרבה הרבה שאלות, מצדה לכרמל, אבל כמובן הסברה לאחרונה של החוקים שבאמת חשבו שמצפון תיפתח הרעה בעקבות הקטע של כיבוש יוון וכל המקומות האלה ומשטר וישי שם, ואז ינסו להגיע דווקא מהצפון ולא מהדרום. אולי פרט אחרון, פרט אחרון על המקום, זה ישנו אדם בשם גלאזר. אדם בשם גלאזר, והוא בעצם הוצב ביחידה בריטית, מה שנקרא בימינו 8200, אז הוא היה ביחידת מודיעין בריטית. ביחידה הזה הוא היה לו את התכונות, זאת אומרת, הוא היה בקי בטכנולוגיה ובכל. ביחידה הזאת הייתה תפקידה ליירט שדר שנקלט באלחוט. והוא מספר שבשדר שלו הוא שמע המון המון שיחות מהגרמנים. דרך אגב, הוא שמע בשיחה שלו שרומל מקבל העלאה בדרגה, וכך הוא מתאר את זה, אם נרצה רגע לשמוע, לא בהקלטה אלא במילים, הוא אומר כזה דבר: אחת השיחות היותר משעשעות הזכורות לי הייתה זו שנקלטה בשעת לילה מאוחרת ומשעממת. כבר עמדתי לפרוש למנוחה קצרה, אבל קלטתי לפתע שדר מהמטה של הפירר בברלין. תקשיבו, הבריטים פה קולטים מהפירר באמצעים שלהם, כן, האניגמה וכל ה... כן, הם קולטים. הרמטכ"ל קייטל רוצה לדבר עם המפקד רומל, קרא הקשר הראשי במטה הפירר. התשובה שהגיעה ממטהו של רומל, רומל הלך לישון, עבר עליו יום מייגע. האם להעיר אותו? קייטל, לא, אין צורך, רק רציתי לבשר לו שהפירר החליט להעניק לו דרגת פילד מרשל ועוד הצטיינות צלב האבירים. מסור לו שמחר שולח אליו הפירר מטוס מיוחד שיעביר אליו את שרביט הפילד מרשל. שימו לב לאיזה שדר שהוא קולט, זה הזוי לחלוטין. אבל למה אני מביא את הסיפורו של גלאזר? אז הוא אומר, אני הייתי היחידי עלי אדמות שידע לפני כולם על העלתו של רומל בדרגה, אפילו לפני רומל בעצמו, כי הוא הרי ישן באותה עת, אז הוא כבר ידע על דרגתו. אבל למה אני מביא את הסיפור הזה? אני מביא את הסיפור הזה כי אומר לנו גלאזר לימים, הוא אומר כזה דבר, הוא אומר ככה: לא הייתה שום כוונה לתקוף, רומל לא יכל לתקוף, הוא כותב ככה: האספקה לקורפוס האפריקני של רומל הוסיפה לזרום החושמדה טוטלית. האספקה הגיעה ברכבות וכולי החושמדה. מההזנה למדתי שהאספקה כללה הכל בכל, אפילו בית חולים שדה מושלם על כל מרכיביו. אבל הצי הבריטי והאווירייה הבריטים שלטו היטב בשמי הים התיכון, ובמימיו של הים התיכון ערבו לספינות מדינות הציר, הספינות של בעלות הברית וצוללות בריטיות, כן, הצי הימי הבריטי, הוא היה מאוד חזק ושלט בחופים ובכל המקומות, ולכן לא היה מצב שהאספקה תגיע לרומל, אז הוא היה בעצם מנותק. ולכן הוא כותב שהתחילה מצוקה בקרב הקורפוס האפריקני, אני אקצר, make the story short, ואז הוא כותב ככה, רק שנייה, זה המשפט החזק. רומל רוצה להסתער בכל מקרה, הוא אומר, בשארית כוחותינו נסתער. ואז ככה: רומל, קיבלתי תקודת הפירר לחדול מההכנות להסתערות ולייצב את הקו. הוא שומע גלאזר אותו בקול, בהלכות אומר: אבל אני מבקש לומר לך שאם אנחנו לא תוקפים עכשיו, אנחנו מאבדים את כל אפריקה. אומר לו קייטל הרמטכ"ל: זה מה שאתה חושב, רומל? הסתררה דומיה קלה, וקייטל המשיך: אני אעשה דבר שמעולם לא עשיתי, אני אציג בפני הפירר בפעם השנייה את הצעתך להסתערות ממש.
אתם יודעים, וזה חילו רעדה לבוא לפירר פעם שנייה אחרי שהוא אמר לא לתקוף ולשאול אותו, תגיד לי, אבל רומל אומר עכשיו להסתער ועכשיו לתקוף. לא נקראתי למלך, זה 30 יום. מה? לא נקראתי למלך לעבור 30 יום, איך אני אכנס לארמון המלכות? ואז אומר גלאזר, יכולתי לשמוע בקולו את עירת הכבוד כלפי הפירר, שהוא אמר אני אלך בפעם השנייה. שוב חלפו כמה דקות וקייטל חזר אל הרשת והוא משדר ברשת, הפירר איתן בדעתו, עצור הכל וישאר במקום שאינך נמצא בו כרגע. ידועים לנו קשיי ההספקה שלכם, במצב כזה חבל על המאמץ. קולו של רומל נשמע עצוב כשאמר בקשר, אני עדיין מאמין שאנחנו מאבדים את כל אפריקה, אבל פקודה זו פקודה, דנקה שיין, תודה רבה. זהו, נאלץ להוריד את הראש, לקפל את הזנב, לקחת את הדרגות שניתנו לו, להגיד תודה רבה ולהתקפל. מה שמי שכונה לימים שועל המדבר, כן, הוא נחשב שועל קרבות, שועל המדבר, עם המשקפיים האלה שלו רומל מופיע בתמונות, חתיכת פיגורה כמו שנאמר. אז בעצם אומר לנו גלאזר, חבר'ה, מצדה על הכרמל, 200 ימי חרדה, אני לא יכלתי לשדר לכם את זה, כי זה הכל ברמת סודי ביותר ביותר ביותר, רמת סיווג מאוד גבוהה, אבל הקורפוס האפריקני לא היה אמור לתקוף פה, לא היה לו יכולות לתקוף פה, ומעבר לכך, הוא קיבל פקודה חד משמעית מהפירר, עצור במקומך, אתה לא תוקף, נקודה, סוף דנק שיין. איך אתה עושה את ההשוואה עם הזמן? מתי זה היה הקולות שלו, מתי מחרדה? באמצע, לא, לא, תוך כדי. תוך כדי התנועה שלו, כן, כן, כן. אין לי פה תאריך. איפה הוא אומר מתי מחרדה? זה בעשרה ראשונים, בעשרה האחרונים, בהם במאה. טוב, בסדר, אבל רומל לא היה בשנייה של הזה, אבל נכון. עדיין, לא, אבל המאתיים ימי חרדה בוודאי היו. ידידי, המאתיים ימי חרדה בוודאי היו. כי היישוב היהודי לא ידע ממה שאני קורא כאן לפניך. זה רק הבחור הזה ידע. התקדמנו לעבר היציאה לתחנה האחרונה שלנו, לכיוון בית אורן. ציפור הפצועה. כן, הוא ישלח לנו מיקום... ובן, אני חושב לה ציפור הפצועה, או לאסון הקרמל, תכף נראה מה... לא, הציפור הפצועה. מה זה ציפור פצועה? שזה צריכים להגיע לבית אורן לשמוע. בואו נעשה את זה ולא אסון הקרמל. לא אסון הקרמל? כי זה כולם מכירים. אנחנו לא יודעים מה זה. אז בואו לציפור, יאללה. יאללה, כיף אחד אחד לא נעלה. חבר'ה, אף אחד לא נשאר בתעלה פה. יאללה, יש פה חזירי בר. גם אצלם. קיבוץ בית אורן, אנדרטה של הציפור הפצועה. אנחנו מנצלים את זה לדבר כמובן על נושא הצנחנים מארץ ישראל שצנחו מעבר לקווי האויב באירופה, אבל בעצם האנדרטה מיועדת ספציפי לשלושה חברי קיבוצים מאזור הכרמל, שניים מבית אורן ואחד מיגור, שחזרו בשלום, חזרו בשלום. וביולי 1954 היה טקס לזכרם של הצנחנים בקיבוץ מעגן על שפת הכנרת, ומטוס קל שהתרסק הרק כמדומני 17 איש, אני לא בטוח. נפצעו 17? לא, נהרגו 17 או 14, לא משנה כרגע. ושלושה מהצנחנים, ארי פיכמן, דוב הררי, ברגר מבית אורן וליובה גוקובסקי מיגור, נהרגו. ונהרג שם גם הבן של אנצו סירני, שהיה צנחן שנהרג, שעל שמו קיבוץ נצר סירני. כן, אז זה הסיפור. הפסלת, חנה אורלוף, יצרה את הפסל הציפור הפצועה, בשיתוף המועצה האזורית חוף הכרמל, שהקיבוצים, אומנם יגור שייך בעצם למועצה אזורית זבולון, אבל בגלל שהם אנשי הכרמל ויגור זה על אמירות הכרמל, אז הם יזמו את האנדרטה שנכנחה ב-1963, כאשר כנף אחד של הציפור פרוסה כלפי מעלה והכנף הפצועה כלפי מטה, כן, לזכר הצנחנים שלא שבו מהפעולה, חוץ משלושה אלה שנהרגו באסון מעגל. כמה יצאו צנחנים? כבר אני אדבר עכשיו, אוקיי. ככה. כאשר הגיעו הממדי אסון ההשמדה לארץ ישראל, אז כמובן ההגנה והפלמ"ח, כאשר הגיעו ממדי האסון שקורה באירופה ליהודים,
אז היה תסכול של היישוב, והם פונים בעצם לצבא הבריטי, והם בואו תגייסו אנשים שלנו כדי שיצניחו מעבר לקווי האויב ויעזרו ליהודים או לנסות למלט אותם לארץ ישראל. יש כל מיני אפשרויות. אחד היה קשור למאמץ המלחמה הכללי, ואחד נגע לעזרה ליהודים, הצלתם והכשרתם הציונים. שליחותם של הצנחנים הייתה פעולה קטנה יחסית בתוך מכלול המבצעים המיוחדים של הבריטים בארצות הכבושות. המאמץ המדיני, המודיעיני והתכנוני שהושקע בה היה מעל ומעבר להיקפה המבצעי. חשיבותם העיקרית של שליחות הצנחנים בעצם נשארה בסמליות הגדולה שלה. הם לא כל כך עזרו, ושוב, חלקם כמובן נהרגו. לתוכנית התנדבו 250 אנשים, מתוכם אחרי מיונים 110, כן, נשארו 110, אבל הפעילות המבצעית בעצם רק אוכלו 37 צנחנים, בסך הכל. עכשיו שוב, רוב הצנחנים חוזרים בשלום, יש לי פה את הרשימה, זה לא כל כך חשוב, זה הרשימה של כל הצנחנים. אני יכול רק להזכיר למשל את דן לנר, אלוף דן לנר, שהיה במלחמת יום הכיפורים, אז הוא גם היה אחד מהצנחנים, פשוט דברים פחות ידועים. עכשיו, כמובן, כמו שאמרתי, שבעה נהרגים, 12 נפלו בשבי, ושבעה מתוך השבועים נהרגו. חנה סנש, היותר ידועה, תכף נדבר עליה, נרחיב עליה, צנחה ביוגוסלביה, נתפסה במעבר להונגריה, והוצאה להורג בבודפסט ב-7 בנובמבר 1944, על שמה היישוב יד חנה. אנצו סירני צנח בצפון איטליה, נתפס ונרצח במחנה הריכוז דכאו ב-18 בנובמבר 1944, על שמו היישוב נצר סירני. חביב הרי, נחתה בסלובקיה, נתפסה ונרצחה בקרמינצ'קה ב-20 בנובמבר 1944, על שמה היישוב להבות חביבה. רפאל רייץ, צנח בסלובקיה, נתפס ונרצח יחד עם חביב הרייך בקרמניצ'קה ב-20 בנובמבר 1944. צבי בן יעקב, צנח בסלובקיה, נתפס ונרצח במחנה הריכוז מאוטהאוזן בין דצמבר 1944 לינואר 1945. אבא ברדיצ'ב, צנח ביוגוסלביה, אחר כך הונחת בסלובקיה, נתפס ונרצח במחנה הריכוז מאוטהאוזן ב-26 בינואר 1945, על שמו היישוב אלוני אבא. פרץ גולדשטיין, צנח ביוגוסלביה, עבר להונגריה, נתפס ונרצח במחנה הריכוז אורנבורג ב-1 במרץ 1945. אנטק צוקרמן, ממפקדי גטו ורשה, הוא כתב ככה לחיים גורי: לא יכולתם להרשיע אותנו, רק כוח עליון יכול היה להציל, מעצמה, אבל מדוע אחד לא הגיע? ניסינו, זה מה שנקרא טיפה בים, דיברנו היום החסידי אומות העולם, שהן טיפה בים, אבל גם הטיפה הזאת זה סוג גם שהופך קצת למיתוס, כן, תכף נדבר קצת על גבורה, כן, זה גם גבורה. חבר'ה, לקחת אנשים, אתה מתנדב, לצנוח מעבר לקווי האויב, נכון, שכאן נתן יש דיברה הונגרית. אבל מי שקרא את הספר, הצנחנים שלו שווה, מבין מה עבר עליהם. נגיד, גם הפרטיזנים שקיבלו אותם לא היו ידידותיים ליהודים בלשון המעטה. בהספדולהם כתב בין היתר יצחק טבנקין: שבעה צנחנים הם שלא חזרו, מי יודע מה עוללו להם, אבל בטוחים אנו שעמדו בכבוד. אין נחמה, אבל יש ביטחון שכזאת הייתה צריכה להיות גאוות שליחותנו. אין להם קבר כאן, אבל הם חיים עמנו פה. עולמם עולמנו, בתוכנו ובשלוחותנו הלכו ופעלו, ובלכתם מטילים הם שליחות עלינו. זה דברים מאוד מאוד יפים שכותב יצחק טבנקין. בינתיים כמובן גופות שיכלו להחזיר, החזירו. כן, רוב הגופות, כמו שאמרנו, מה שנתפס וזה, אין למה להחזיר במחנות הריכוז, אבל כמה גופות כן הוחזרו. שוב, יש להם אנדרטה כמובן בהר הרצל. אז זה על הצנחנים באופן כללי. שאלות. מה, הם הצליחו לעזור אותם כאלה? היה מגע קטן מאוד בחלק מהצנחנים, קטן מאוד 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 מאוד.
אני יכול, אני יכול עוד קצת להאריך. לדוגמה, ב-15 בספטמבר 1944 צנחו רפי רייס, צבי בן יעקב וחיים חרמש במסגרת משלחות הקישור הבריטיות אל הפרטיזנים הסלובקים שהחזיקו במובלעת בנסקה, בסטריצה, בסלובקיה ומהן הקיבו להשתמש כנקודת מוצא לניסיונות חדירה להונגריה ולרומניה. עליהם הצטרפה חביב הרייך שהגיע ב-18 בספטמבר עם מטוס אמריקאי שהונחת במקום ומאוחר יותר גם הצטרף אבא בלג'שב אשר גם הגיע באותה דרך. הם סייעו לארגן את הפליטים היהודים שהתקבצו באזור והצליחו לסייע לטייסי בעלות הברית שנטשו את מטוסיהם מעל לשטח האויב ולהגיע למקום מבטחים. בהתקפה גרמנית על בסיסם בערים נתפסו למעט חיים חרמש, חביב הרייק ורפי רייס נרצחו ב-20 בנובמבר 1944 ואבא בן של צבי יעקב עברו למחנה הריכוז מאטהאוזן. זאת אומרת, גם קצת חוסר מזל, שוב, הם מצטרפים לפרטיזנים. הרוב שבו בשלום, הרוב הצליחו לשוב בשלום. מה הם כבר הספיקו לעשות? מעט מאוד, מעט מאוד. אבל הייתה גם הרבה ביקורת על כל הרעיון הזה. בזמן שהיהודים מנסים לברוח משם, אז למה אתם באים? אני אגיד, כשמתחילים להתווכח איתי על כל מיני מיתוסים. לא, אני אומרת בריס. אז הרי גם אלי כהן ידע שהוא הולך להתפס והוא חזר. זה חלק מהגבורה היהודית, תכף נדבר על זה. זה שכתב את הספר על אלי כהן, בודד בדמשק, היה סופר עיתונאי במעריב, הוא טבריאני דור עשירי בטבריה, הוא חזר יום אחד מהבית ספר ומספר לאבא שלו שהמורה אמר שטרומפלדור לא אמר טוב למות בעד ארצנו. אז הוא קיבל סתירה מאבא שלו, הוא זוכר את זה כאילו, והוא אמר, אבא שלו תחזור מחר לכיתה ותגיד למורה, אני הייתי עם טרומפלדור, באמת הוא היה עם טרומפלדור, והוא כן אמר. וגם אם הוא לא אמר, הוא אמר. מאוד כיף לשבת פה על הדשא ולשבור מיתוסים. אבל תחזרו אחורה, דיברנו על 200 ימי חרדה, זו תקופה אחרת. וגם לפני חודש כמה פיגועים היו, אנשים פוחדים כבר להסתובב ברחובות. יש איזה פחד, כן? או חשש, לא פחד. פסח שנה שעברה באקו, כל יום בילו במרכז מבקרים הרמח"ל בין 300 ל-400 איש. השנה, ביום אחד היה לי 100 איש, וזהו, כאילו. יש סיבות. אז שוב, זה קל לשבת כאן ולשבור. נכון, שוב, זה היה טיפה בים. אבל על זה כנראה אנחנו בנויים, על הסיפורים האלה שהם... אנחנו מעבירים אותם הלאה, מעבירים אותם הלאה. טוב לשמוע את כל הגרסאות, ולא לקבל... בוודאי, אני אומר את זה בוודאי, נכון, נכון, נכון. וכל אחד יאמץ משהו. קודם כל, היסטוריה, היסטוריה לא תמיד היא נכונה. זאת אומרת, יכול להיות לבוא מדריך או מישהו ומספר היסטוריה, נגיד ככה, הוא גם מביא את הדעה האישית שלו, גם אם הוא לא ירצה. אני אומר את זה גם, אחד מהדברים שאני אומר, אני שמעתי למשל, כבר דיברתי על זה בבוקר, שאחרי פריצת כלא אקו שוכבות 7 גופות בתחנת המשטרה באקו, וזה מדוקטור חגי עמיצור בהשתלמות באקו, שהגיעו אנשי, זאת אומרת, אף אחד לא בא לקחת את הגופות, כן? אז קמו אנשי, אם אנשי הגנה זה הפורשים, אנחנו לא רוצים לטפל בהם, יבואו אנשי אצל, יעצרו אותם, הגופות שוכבות בחצר תחנת המשטרה. קמו אנשי שבי ציון, היקים, הצדיקים, לקחו את הגופות וקברו אותם אצלהם. אני עורך סיור ל-70 שנה לפריצת כלא עכו, יוצאים לסיור, נדבר על הדבר הזה, קופצת אישה מבוגרת ואומרת לי, סליחה, זה לא נכון, אני משווה ציון, הבריטים הכריחו אותנו. אז עכשיו אני צריך להביא את שתי הדעות שאני מדריך, כי אני לא יודע איפה האמת. במקום להגיד, לנו היה את האומץ, היא אומרת, הכריחו אותנו. אגב, שם בכניסה לבית העלמין משווה ציון, נשאלת של המועצה לשימור אתרים. הייתי שם אותי, מה זה, מה קשור? נו? זה בית תלמיד. אז הלכתי לחפש, ואז צריך איתה... הייתי שם אותי, מה זה, מה קשור? נו? זה בית תלמיד. אז הלכתי לחפש, ואז צריך איתה... את הסיפור של שלושת הלימודים האלה. אחוז זה פגשתי שם אבא של אחד מעשרים השעדת. טוב. הזכרתי מקודם שאחד הצנחנים זה אלוף, אלוף נכון? דן לנר. דן לנר היה אלוף, נלחם במלחמת יום הכיפורים בסיני. שוב. הציל עוד הרבה יהודים ישראלים בלחימה, כן? בתפקיד שלו.
אני חשוב, יש עוד צנחנים שעשו עוד דברים אחרי שהם חזרו, ושוב, חלק גדול כבר לא צנחו בכלל, כן, מעט מאוד צנחו, אבל שוב, אנחנו תמיד מדברים על חנה סנש, גם אני, כי זה מאוד נוח, כי היא הייתה אולי, מה שנקרא, אשת אשכולות, כתבה, כן, השאירה אחרי הזיכרונות, אז מאוד נוח לנו, אבל יכול להיות שגם האחרים, וצריך תמיד לא לשכוח שהיו עוד צנחנים, למשל, עדה סירני, אשתו של אנצ'ו, התעסקה המון המון בהפלה הבלתי לגלית באיטליה ובנשק הבלתי לגלי, הייתה חברת הגנה והייתה מה שנקרא ג'אדאית. עשתה המון המון דברים אחרי שבעלה כבר לא בין החיים, כן? אז שוב, אני צריך לזכור שכולם היה להם תפקיד, אבל נוח לנו לדבר על חנה כי היא השאירה לנו כמה דברים מאוד מאוד נחמדים שאפשר להשתמש בהם. למשל, לרצות למות, מי רוצה למות? מה החידוש שצריך לעלות על הכתב ולמה שאדם ישאל את השאלה הזאת באותו צעיר חי, תוסס ובועט? למות צעירה, למות לא רציתי. אהבתי את השמש החמה, האור, השיר, ניצוץ של זוג עיניים ולא רציתי הרס מלחמה, לא, לא רציתי. אך אם נגזר עליי להיות היום בשפך דם, בהרס היום, אגיד ברוך השם בעד הזכות לחיות ובו תבוא שעה למות, על אדמתך ארצי מולדתי, בסוף היא מתה על אדמת אירופה ולא על אדמת ארץ ישראל. אז כמובן את השיר השמעתי, אלי אלי שלא ייגמר לעולם, כן? בין הליכותיה לקיסריה חיברה מילה אחת לחברתה, תחושות מרות ותקוות, להגד קצרצר שעתיד לחבוק עולם ולהדד עוד שנים רבות. כל הזמן משווים כמובן את השיר הזה, אלי אלי שלא ייגמר לעולם, החול והים, רשרוש של המים ורק השמיים תפילת האדם. בטרם חצייתה את הגבול בסרג'ישה, הפקידה חנה ביד המיטה לצניחה ראובן דפני, הם היו מלי שני אחים שצנחו. ראובן והיה עוד אח שלו. היא נתנה לו פתק מקופל ואמרה לו, אם אני לא אשוב, תביא את זה לחברים בשדות ים. מיד אחרי לכתה, שם בחשקת החזית המתוחה, פתח ראובן את הדף, ושהבחינו עיניו בשורות מיליציות, עבר בו עירור בזק. כאן לא המקום המתאים לשיר. הוא כימת והשליך את הפתק תחת אחת השיחים ועזב את המקום. אחרי מספר רגעים תקפה אותו חרטה והוא שב לחפשו באור היום שהפציע. כשעה טובה ערך החיפוש וכמה טובה יש להוקיר על שיגע ומצא את מילותיה אלו. אשרי הגפור שנשרה והצית להבות, אשרי הלהבה שבערה בסתרי לבבות, אשרי הלבבות שידעו לחדול בכבוד, אשרי הגפור שנשרף והצית להבות, סרדיצ'ה 1944. בשובו ארצה הראה דפני את הפתק ליצחק טבנקין, היום הוא כוכב אצלי, שלח נרגש להראות למשה ברסלבסקי, האחרון התרשם עמוקות, הוא ביקש לראות עוד את מכתביה, וכך התגלגל גילוי העיזבון הספרותי של חנה. אז זה כמה דברים על חנה. שימו לב שהשיר שהיא כתבה, כן? כמה פעמים מופיעה המילה אשרי, כן? כאשר מישהו פותח ספר תהילים, כמה פעמים מופיעה המילה אשרי בספר תהילים, אשרי האיש. כל יום אנחנו אומרים אשרי יושב בתך שלוש פעמים ביום. זאת אומרת, אשרי יש לה מילה מאוד מאוד חשובה, וכנראה חנה לא סתם התכוונה למילה הזאת, והיא ידעה טוב מאוד, הכירה טוב מאוד את ספר תהילים, כן? חנה כחבריה לא רצתה למות צעירה, אך נכונה הייתה לקורבן היחיד למען האומה, למסור בעיניים פקוחות את שלוות בעירתה היא, את הגפור הדולק, את הגפור הדולק שבא כדי ליצור אש את העיר, למי שתקוותו עבדה לו ולכלל ישראל. הזכות לחיות תוחלף מתוך תודעת אמת נצחית בנכונות למות, עבור האידיאל של יצירת מקום תחת השמש, עבור עמה במולדתו שלו, על אדמתך ארצי מולדתי. אז זה קצת על חנה סנש. חנה, בטלפון שעשינו בסקרת ציוד, שבסוף לא יצא לפועל, לא הייתי שם, ובשדות ים חיפשו את המוזיאון על... נכון, נכון, נכון. שמאוד מכובד ומאוד שם. נכון, לצערי עוד לא הייתי שם, מודה. מוזיאון מעניין מאוד. החדש עבר, מה חדש? למי שאמר שכאילו העבירו הרבה את חנה סנש, דווקא שם ממש כבר כולם. לא, אוקיי, כן. עושה הסיפור הזה גם, ו...
אנחנו אוהבים לשייך גבורה למלחמה, כן? אבל יש הרבה סוגי גיבורים, כן? חז"ל קבעו כי גיבור הוא הכובש את יצרו, מי שמשליט את שכלו ומצפונו עד חפף ומצליח לנהוג איפוק, כן? מי שלא אוכל עוגה ומתאפק כי זה לא בריא או שמשמין, הוא גם סוג של גיבור. כשאנחנו חושבים על גיבורים, מיד צץ בראשנו שמשון הגיבור, כן? בריון שרירי וכוחות פיזיים, כן? הגיבורים שקודמים לשמשון בתנ״ך זה יעקב אבינו, הוא גלל את האבן מעל הבאר, הוא גם נאבק במלאך כל הלילה, יוסף עמד בפיתוי, כן? הוא גם סוג של גיבור. גדעון ו-300 אנשי החיל, כן? שבחר למלחמה כנגד מדיין והביס אותם. דוד המלך עם הקלע מול גוליאת. כן? אחרי זה מה אנחנו... מה אנחנו שרים על בר כוכבה? הוא היה גיבור, הוא קרא לדרור, בניגוע את המרד. אבל קדמו לו המכבים, בניו של מתתיהו החשמונאי ובראשם יהודה. ההיסטוריה היהודית מביאה גם את סיפוריהם של הרוגי המלכות, 10 הרוגי מלכות, כן? שהעדיפו להמיר את דתם, זאת אומרת, להמות מות גיבורים ולא להמיר את דתם. העונש היה מטעם הקיסר, יאיר שטרן, שרה אהרונסון, כן? שרה אהרונסון התאבדה, מאיר פיינשטיין, ברזני, י"א באדר, טרומפדור, כן? שנודע כגיבור הגידם. במהלך מלחמת העולם השנייה, מוכר לנו סיפורם של הצנחינים הישראלים, כמובן, והמפורסמת בתוכם זאת חנה סנש. בין מלחמת העולם השנייה למלחמת העצמאות, דוב גרונר, עולי הגרדום, אליהו חכים, אליהו בצורי. אחר קום המדינה, נתן אלבז, שנשכב על הרימון. יש עוד כמה סיפורים כאלה. במלחמת לבנון השנייה, רועי קליין, נשכב על רימון. כן? יש איתור הגבורה ואיתור העוז, וגם איתור המופת זה סוג של גבורה, זה מופת. כן? אבל כשאנחנו מדברים על גיבורים, על גבורה, שוב, אין הכוונה רק לגיבורים או ללוחמים בשדה הקרב. כן? אפשר למשל להתייחס למשפחות שכולות שעבודו עובדה נוראי, וגייסו כוחות עילאיים כדי להמשיך ולחיות ולתפקד. כך ניצולי השואה חזרו מהגיהינום עצמו, ויש שהותירו שם את כל יקיריהם וגייסו כוחות נפש לבנות חיים חדשים. בעלי מוגבלויות, כן, שמתחרים בספורט, כן, בלי איברים ומצליחים להגיע. שבוע, לפני שבועיים בחג הייתה כתבה על מישהי חבדיקית מיסוד המעלה, שאיבדה רגל בגיל 3, והיום היא אלופת העולם בגלישה על הבשלג, כן? את ישראל סמו. יהודי אתיופיה, זה לא לפני הרבה שנים. הלכו, עברו את סודן, הלכו במדבר והגיעו לארץ ישראל. זה גם סוג של גבורה. המחנה המשותף לכל סוגי הגבורה הוא כוח פיזי, כוח נפשי, כוח הרצון. הייתי רוצה לאפיין כוח זה כחיובי ובונה, אבל מה לעשות שאותו גוליאת שהביס גיבורנו היה גיבור גדול אצל הפלישתים. לכל עם יש את הגיבורים שלו. יצחק שדה יש לו כמה הגדים בנושא הגבורה. הגבורה אינה פסגה, היא דרך ההפלה. דרך הגבורה הצרופה היא המוליכה כל הזמן בכיוון אחד אל ראש ההר. היסוד שבגבורה אינו האומץ, אלא הנכונות להקרבה עצמית. הגבורה איננו מושג צבאי. כל מקום שאתה מוצא בו הקרבה, גם גבורה תמצא שם. הרופא העובד במחקר מסוכן ועושה את גופו עצמו שפה ניסיונות גיבור הוא. גיבור הוא המתיישב החלוץ, גם איש הרוח, החי למען רעיונו ומפעל חייו. הגבורה האמיתית מתגלה גם בחולין של היום יום. אנו רגילים לייחס את מושג הגבורה לצבאיות, ומסיבה מובנה, מהלוחם נדרשת הסכמה מראש להקרבה מקסימלית לקורבן החיים. אכן זו הדרך היחידה. אפשר זו דרך המלך של הגבורה, אולם למעלה מוליכים אלפי שבילים.
הגבורה, כמו כל כישרון, אינה רכוש פרטי, היא סגולה המשאירה את הכלל. לא הפחדנות היא היפוכה של גבורה, אלא האנוכיות. האיש האנוכי יכול להיות אמיץ, אך גיבור לא יהיה, אף לא הנועז ביותר. הגבורה היא קודם כל מידה מוסרית. הגבורה ביסודה היא אהבת הזולת. דרכה האנושית ביותר של הגבורה היא השליחות. הגבורה היא תכונה אנושית חיובית. אין גבורה בלי מטרה אומנית ובלי אומניות, כי עיקרה חיוב החיים. החיים על כל גילויהם הטובים. הבור לא יוכל להיות גיבור, כי הבורות היא חוסר עניין למסובב אותך. חוסר עניין הוא חוסר אהבה, ובאין אהבה אין הקרבה ואין גבורה. יצחק שדה. אתה יכול לשלוח לנו? אחרי זה, אני אנסה לראות מה אני עושה עם זה. כל החומרים שאני עושה. טוב, הגענו לסיים באסון השריפה, ומאכפת חוסר הזמן, אז גם שמה זה סוג של גבורה. כי יוצאים צוערים של קורס קציני בתי הסוהר, קורס קצינים מגיעים לכרמל. נהרגים 36 צוערים ונהג שלקח אותם. נהרגים 3 קציני משטרה, כן, מפקד משטרת חיפה, עוגבת עומר, ליאור בוקר ומלינה, נכון? איך קראו למלינה? מלינה זה והילד, אלעד ריב. נהרגים 3 כבאים, כאשר אחד מהכבאים זה ילד בן 16, שעוזב הכל, אומר לאמא שלו, תביא לי את המדים לאוניברסיטה, אני עוזב את הבית ספר. לא משנה, הסיפור יפה, הסיפור יפה. זה לא סיפור. אין בעיה, אין בעיה, אני שומע, אני שומע, אני שומע. לא, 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 אין בעיה, אין בעיה. כן, כן, סליחה, סליחה, אין בעיה. לא, אין לי הרבה מה לספר, אבל... במקרה אני ממש... אוקיי, אוקיי, אני שומע. אני שם, אז יש לי קרבה מיוחדת לעניין הזה, אבל זה לא היה זה. אני בבית ספר, אמא, חבל לי על כל דקה. תחי את המדים, בואי לאסוף אותי, תורידי אותי בשריפה. והיא מהר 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 הורזת לו את המדים, לוקחת אותו בן יחיד להוריו שנולד אחרי המון טיפולים, ולוקחת אותו לשריפה. לא, אבל יש לי ילדים. עכשיו, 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 כן. הם חברים שלי ממש טובים. אחרי שנתיים נודעו להם שתי תאומות מפונדקאות מיוחדת, לא חשוב. היום הם בנות 8.5 או 9, וזה לא פשוט בכלל. הסיפור שהיה ממש ממש לא פשוט, הם לא השתקמו, אני לא יכולה להגיד לכם ש... והאימא לקחה על השריפה? לא? כן, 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 היא הביאה אותו, היא הביאה אותו, טוב. טוב, אנחנו נסיים ב... אימא, רק שנייה, זאת אימא שלא נתנה לו לזוז ממנה מטר, כל טיול של הבית ספר זה ממקור ראשון. הם היו נוסעים ליומיים, היא הייתה לוקחת צימר וצופה עליהם מרחוק. כזאת אימא, באמת. היא הייתה... היא לא חשבה שהוא הולך לשריפה, חשבה שהוא יעבוד שם במשרדים, הוא יסדר את הציוד. אני חושב שהיא הייתה מביאה אותו, אני חושבת שלרגע יפה ללכת לחבון. טוב, בשכונת רחבה בירושלים, בפינת הרחובות רמב"ן ואבן עזרא, שוכנת ישיבת נצח ישראל, שהוקמה על ידי הרב הגאון ישראל זאב גוטסמן, שכבר בגיל צעיר מאוד היה מגדולי רבני וילנה. שאספו הנאצים ימח שמם את כל רבני וילנה כדי להוציאם להורג, הצליח ראש הישיבה להסתתר בדרך נס באחד השיחים שבחצר ביתו, ומשם ברח אחר כך ליערות ובהם שעה בזמן המלחמה עם אשתו וביתו שתחיה. עד כשנתיים קודם פטירתו, היה ראש הישיבה משקה בכל יום את השיחים בחצר הישיבה בירושלים, כהכרת טובה לשיחים שהצילו אותו באותו יום, באותו יומר בווילנה. הוא יחד עם אשתו והבת חוזרים אחרי הנאצים לליטא, ואחרי זה מגיעים לברוקלין, ניו יורק, ואחרי זה עולים לארץ והוא בונה לו פה ישיבה. אבל נצח ישראל. אבל הוא כן איבד את הבן הקטן הצעיר בשואה. כן, בת אחת ניצלה ובן אחד נהרג בשואה. בישיבה שלו התפלל ישראל אומן, חתן פרס נובל, יחד עם הבן שלו שלמה אומן, שנהרג במלחמת לבנון הראשונה. כאשר הם חוזרים מהלוויה, שלמה גליל, כן, הוא היה, לא משנה.
בשובם הלוויה מצאו הוריו את הרב גוטסמן עומד ליד ביתם, וכך רשם פרופסור אומן בפנקסו. כשחזרנו מבית העלמין מצאנו את הרב גוטסמן ליד ביתנו, נכנסנו, התיישבנו והרב נכנס. ידעתי שהאבל צריך לפתוח בשיחה, אך ישבתי ושתקתי. 40 שניות כמעט אני שותק, ואז פתח הרב ואמר, הבן שלי מירקה נלקח על ידי הגרמנים ונזרק למסעית ובא ערימת ילדים. עמדה לידי אישה שלקחו ממנה 3 ילדים, שאמרה לגרמני, קחו אותי גם כן. ענה לה הגרמני, עוד לא, הזמן שלך יבוא מאוחר יותר, והמסעית נסע. אחר כך סיפר הרב גוטסמן, נאלצו הוא ואשתו להחליף את הנעליים הקטנות שנשארו להם ממרקה בגזר וקמח. הרב עצר בדבריו והמשיך. עכשיו למעלה נפגשים המאיר שלי והשלוימה שלך, וכשם שאנחנו מדברים כאן הם מדברים שם, והבן שלי מקנה בבן שלך משלוש סיבות. מאיר סיבה ראשונה, מאיר שלי לא יכול היה לבחור, עשו לו מה שעשו לו. שלוימה בחר באופן מודע את דרכו. סיבה שנייה, מאיר שלי לא יכול היה להתגונן, שלמה שלך נהרג תוך מאבק בקרב על הגנת עמו. וסיבה שלישית, תראו אילו חיים היו למאיר שלי ואילו חיים היו לשלמה שלך. הרב השתתק ופרופסור אומן קם מארץ ואמר, ניחמתני, ניחמתני. חברים, תודה רבה. תודה רבה לשניכם. תודה רבה ראובן, תודה רבה. חייבים לזכור שביום השואה והגבורה, אם מדברים על הנושא של גבורה, 1.5 מיליון יהודים לחמו לצד בעלות הברית. 1.5 מיליון יהודים, כאשר 500,000 יהודים לחמו בצבא, לצד הצבא האדום. אז אם מדברים על שואה וגבורה, זה כמות לא מבוטלת, 1.5 מיליון שגם שילמו בחייהם. אלה אמנם חזרו מהצניחה, אבל מה? יש, נכון, יש אנדרטה בהר הרצל. זהו, אנחנו רוצים באמת להודות לכם על האמון ועל הסיור ועל הנעימות. תודה, תודה. ועל זה שצעדתם בתעלות, זה לא טריוויאלי. תודה על השפע. תודה, בשמחות בעזרת השם. תודה על הרבה שפע. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.